נציג פה, אז אנחנו נזמין אותו. תגיד לי מתי אתה רוצה שאני אתחיל, אז אני אתחיל, כי המשקפיים על העיניים. כבר מזמן התחלתי. יפה. טל, מהיום באופן רשמי אתה וזוהר רייס. כמשפחה קרובה אנחנו מלווים אותך מיום לידתך, איך שהשנים חולפות להם. אנחנו סמוכים ובטוחים שתדעו אתה וזוהר לנווט את ספינת הזוגיות בתבונה, באהבה, בכבוד והרבה שמחה. טל, אני נזכר ברגעים קסומים מאוד סימבוליים, אני מצטער שאני מתרגש, הצלחת להביא אותי גם לזה. כבר בגיל 3 בקיבוץ העליתי אותך על אופניים ללא גלגלי עזר בפעם הראשונה, והתחלת מיד בנסיעה בשבילי הקיבוץ בביטחון, וכל זאת ללא שום נפילה. כבר אז אמרתי, הילד הזה אפשר לסמוך עליו. ואכן כמובן לכל אורך הדרך הוכחת לכולם השקט הנפשי שלך והתבונה שעל טל אפשר לסמוך. מכאן בגיל 18, ביום הראשון שהוצאת רישיון, שלחתי אותך עם רכב מסחרי לרעננה וחזרה. להזכירכם, לא היה אז פלאפונים ולא שום דבר כדי להוביל סחורה, כי עבדת איתי. באותם רגעים, 5 דקות אחרי שאתה יוצא, אמא שלך מתקשרת. איפה הילד? אמרתי, שלחתי אותו לרעננה עם האוטו. אתה לא נורמלי? מה זה? זה היום הראשון שלו. אמרתי, אל תדאגי, עוד 1.5 שעה הוא פה בחזרה. ואכן, כמו שאמרתי, שאפשר לסמוך, אחרי 1.5 שעה היית חזרה במקום, אחרי שעשית את הכל. ואת זוהר, הצלחת להתחבר ולהפקיע במקומות שאחרות כפי הנראה כשלו. יופייך, תבונתך ורגישותך הצליחו לחדור עמוק לתוך ליבו של טל, ועל כך שפו. וכפי שבעבר עמדתי ממך על כאן השילוח, כמו שסיפרתי, גם ברגע זה אתה על כאן השילוח, אני נושא ברכה ומשלח אתכם למסע של החיים בהרבה אהבה, תקווה ובידיעה שתגיעו למחוז חפצכם. טל וזוהר, מהיום אתם עולים יחד על האופניים, להזכירכם, בזוגות, כזוג צעיר יפה ומבטיח. אנו, כל משפחת אנטבי, מאחלים לכם הצלחה, עושר, ואולי גם מדי שנה, שנתיים תעלו עוד רוכבים וצאצאים על העגלה היפה הזו, ותזכרו תמיד שזה הדבר הכי יקר ויפה בחיים. אנו סמוכים ובטוחים כמו תמיד שתצליחו בכך. כל הכבוד.